אחות, אח, ילד, ילדה יקרים. בואו נתרגל ביחד תרגול יוגה קצר לוויסות. נתחיל בלהביא את כפות הידיים זו אל זו. אפשר להביא אליהן את המבט ולחכך אותן ביחד. אפשר לעשות את זה לאט ואפשר לעשות את זה ממש מהר. עד שנרגיש חום בין כפות הידיים. נביט עליהן ונקרב אותן אל הפנים, נכסה את העיניים ורגע נרכין את הראש למטה. נשאר כאן וניתן לראש שלנו להתמך על הידיים, להיות כבד. הגוף יכול להיות עייף וכבד למטה. נשים לב לנשימה. ועם השאיפה הבאה שנכנסת, הידיים ידחפו את הראש חזרה למעלה. נביא את האצבעות ונתחיל ללחוץ מסביב לגבות שלנו. ומתחת לגבות, מעל העיניים. נסרק את המצח שלנו עם האצבעות עד הצדדים, רכות לצידי העיניים. ניתן מסאז' ללחיים, לעצם של הלסת והסנטר. ונזיז עם האצבעות את הלסת מצד לצד. נעשה רגע איזה פרצוף של אריה, נמר, או כל דבר אחר. פרצופים, נוציא לשון. אולי יצא לנו פיוקים של שחרור. נמתח את האוזניים שלנו גם כן. נסרק את הראש עם האצבעות. כאילו ניכנס למקלחת. ונחפוף את הראש כולו מכל הצדדים טוב טוב, ננער קצת את הקופסה. נביא את הידיים שלנו ללוש, מסאז' לעורף. ותוך כדי נביט מצד לצד כמה פעמים. נתחיל לתופף עם יד אחת על הכתף הנגדית. נתופף לאורך כל הזרוע והיד עד האצבעות וגם מהצד הפנימי. יד שנייה מלמעלה, נרד לאט לאט. גם מהצד הפנימי, נביא את שתי ידיים אל החזה, נתחיל לתופף, נוציא קולות, ניתן להם לצאת. בטן. אל הגב, שתי ידיים מתופפות על הגב. נפרוס את הרגליים. נתופף עליהם מכל הצדדים. ניתן קצת מסאז' לברכיים שלנו. בעיגולים עם הידיים. נזיז את הבעונות. נסובב את כפות הרגליים. קצת נתופף על הרצפה עם שתי כפות הרגליים שלנו. כאילו אנחנו רצים במקום מהר. עם העקבים. ונשחרר. נחזור לישיבה. נביא את כפות הידיים שלנו הפעם אל הבטן והחזה. ורק נחזור אל הנשימה בתשומת לב. נתבונן איך היא נכנסת דרך האף. ויוצאת דרך האף או הפה לאט לאט. שאיפה עמוקה אל הבטן, אל החזה. ונשיפה ארוכה. שאיפה, אום 2, אום 3, אום 4, נשיפה, אום 2, 3, 4, 5 ו-6. שאיפה, אום 2, אום 3, אום 4, נשיפה, אום 2, אום 3, אום 4, אום 5, אום 6. נמשיך עם ידיים, שאיפה למעלה, אום 3, אום 4. ונשיפה נוריד ידיים לאט לאט. 5, 6. שאיפה למעלה. 3, 4. נשיפה 2, 3, 4, 5 ו-6. נשאר רגע כאן עם ידיים אל הברכיים או אל הבטן והחזה, לאן שמתאים לנו כרגע להתחבר ולגעת.
ניזכר בכוח הנשימה שמחזיר אותנו לרגע הזה, ונחזור בהכרה. אני בטוח, אני אהוב, אני כאן ועכשיו. אני בטוחה, אני אהובה, אני כאן ועכשיו. Shanti, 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 Om, Shalom, Shalom, Shalom.